לא יודע, נראה לי די שקוף מצור, לא? יש מצור. אני לא אומרת שמוצדק או לא מוצדק, אבל יש מצור. באיזשהו מקום כן, אבל כאילו... בגלל שני הצדדים, כאילו זה נגרם ככה. אני חושב שיש מצור לחומרים שהם לא חומרים הומניטריים. זאת אומרת, יש להם מלט, יש להם אוכל, יש להם מים. אין להם נמל ואין להם שדה תעופה וכל הסחורות שלהם עוברות דרך ישראל. יש מצור על עזה, אבל יש סיבה לזה, לא? זה צריך להיות סגור, אבל יש מקרים שצריך לפתוח אותו, להכניס איזושהי סחורה הומניטרית. אנחנו לא נותנים להם דברים והם מסכנים. מה שלא מספקים להם זה חדירה של נשק. של טילים, של בומבות, שלא יפציצו אותנו. הרי חומרים נכנסים דרך מחסומים שבשליטת ישראל. כל הזמן נכנסים לשם חומרים. לפי דעתי, אם ישתמשו בחומרים שמעבירים להם לעזה בצורה מושכלת, הם לא ירגישו שום דבר. קודם כל, להכיר במדינת ישראל. הם צריכים לבחור מישהו אחר מחמאס. לבחור איזשהו שלטון נורמלי. לא יודעת, תקשורת, עניינים. תקשורת ביניהם, תקשורת בינינו לביניהם. יותר לדבר עליהם ופחות להאשים אותנו. יותר כאילו איכשהו לשים אותם במצב ולא למה זה קרה, אלא מה אפשר לעשות. זה משהו ברמת ההנהגה שהם צריכים לקבל החלטה שהם הולכים לכיוון כזה או אחר מן הסתם על מנת שישראל תסיר את המצור. לא יודע אם יש להם מה לעשות ואני לא יודע אם הם יכולים. כל עוד בעזה הם ירצו לעשות באמת שלום ולא ילחמו ולא ישלחו טילים ולא יתחבאו מאחורי ילדים קטנים, אז לא יהיה מצור לעזה. לא תהיה שום סיבה. פלסטינים צריכים להניח את הנשק כמו שישראלים צריכים להניח את הנשק ולפעול לקירוב. אין ברירה אחרת. לדעתי יש שתי דרכים, או שהם ימשיכו במאבק המזוין שלהם. עד שזה יגיע למצב שלא תהיה לנו ברירה במידת הקהל העולמית, או שנדבר איתם, לדבר וככה לפתור את הבעיה.